эфире «Итоги недели» – программа актуальных и политических событий на канале Кнессет. С вами Ноа Лави. Здравствуйте. Политические драмы недели, перестановки в партийных списках, новые союзы, массовые похороны в ультраортодоксальной общине Иерусалима и продолжение демонстраций на Бальфур, борьба между Ганцем и Нетаньяу за окончание карантина и способы выхода из него. До выбора остается меньше 2 месяцев, о перспективах правого и левого лагерей поговорим с Шерон Эскель из партии Тиква Хадаша и Тамар Зандберг, председателем парламентской фракции партии Мерец. А также третий карантин, успех или провал. Планируемое завершение карантинных мер в Израиле сопровождается по-прежнему высокими показателями заболеваемости. По числу тяжело больных лидирует Иерусалим. Темп вакцинации замедлился. Все подробности мы узнаем у руководителя терапевтического отделения Центра клинических испытаний в больнице Сорока профессора Виктора Новака. Все это в нашей программе прямо сейчас. Шерон Эскель была одним из первых депутатов Ликуда, заявивших о присоединении к партии Тиква Хадаша Гедеона Сара. Ее отсутствие в Кнессете в ночь на 22 декабря способствовало провалу закона об отсрочке голосования по бюджету, последующему распаду коалиции и распуску Кнессета. О том, как реагируют в партии на изменения тенденций в вопросах, возможных партнерствах и личных стремлениях, с нами на связи Шерон Эскель из партии Тиква Хадаша. Шерон Эскель, хеврат мифлегет Тиква Хадаша, шалом рав. שלום, ערב טוב. שלום רב, והסקרים בשבועות האחרונים דווקא מראים שיאיר לפיד מתחזק אחרי הסקרים מאוד מחמיאים למפלגה שלכם. איך אתם מגיבים לזה, אם זה משפיע עליכם, על הקמפיין שלכם? תראי, דווקא ביומיים האחרונים ראיתי שיש איזשהו תיקו מסוים, למרות שזה עדיין לא משקף את מה שיהיה ביום הבחירות. הרי ברור לכולם שהיחיד שמסוגל להחליף את נתניהו הוא גדעון סער, יושב ראש רשימת תקווה חדשה. והציבור, כאשר הוא מגיע לסקרים, אנחנו רואים שיש אחוזים של בין 17% ל-25% של מתלבטים, והם אלו שיכריעו את הכף בסופו של דבר. את אומרת, ברור לכולם, בעצם למה ברור לכולם שזה דווקא גדעון סער, שיש ליאיר לפיד גם ותק מאוד גדול? ליאיר לפיד יש ותק, אבל הוא לא מסוגל להרכיב קואליציה. ולכן היחיד שמסוגל להחליף ולהרכיב קואליציה של יותר מ-61, יש אדם אחד כזה במערכת הפוליטית, וזה יושב ראש רשימת תקווה חדשה, גדעון סער. אין אדם אחר. בתוך הסיטואציה הזאת, וגם תוך כדי הסקרים, אני בטח שגם לא מאוכזבת, ההפך, אני מאוד מאוד גאה. אני גאה ביושב ראש הרשימה שלי, גדעון סער, שיצא באומץ רב, ממקום מאוד מאוד נוח ומבית פוליטי של שנים, מתוך הבנה שנדרש שינוי בישראל, שבעת הזו נדרש מנהיג אמיץ שמסוגל לא רק לאחד את העם, אלא להוציא אותו מתוך משבר כלכלי ומשבר בריאותי ולהביא יציבות שלטונית. ואני מאוד שמחה שכל כך הרבה אנשים בכל מדינת ישראל נותנים בנו אמון ותומכים בנו ויצביעו לנו. אתם באים עם גדעון סער מאותו מחנה פוליטי, מאותה מפלגה, ובעצם לך יש אולי ותק קצת פחות ממנו, אבל עדיין לכל אחד מכם יש איזו טיפה אחרונה שגרמה לכם לקבל את ההחלטה הזאת. מה הייתה הטיפה שלך? זה לא טיפה, זה אנחנו רואים לאורך השנה האחרונה המון קווים אדומים שנחצו. מבחינתנו, קווים אדומים שאנחנו לא יכולנו יותר לשבת במקום נוח, החלטנו להתפטר מהכנסת מתפקידנו וגם לעזוב את מפלגת הליכוד. צריך להבין שהקווים האדומים האלה היו בין אם זה בעיבוד האמון וקבלת החלטות עקומה שלא משרתת את מדינת ישראל, אלא לצערי משרתת מטרה פוליטית. אנחנו ראינו את זה בימים האחרונים עם הלוויות, גם במגזר החרדי, גם במגזר הערבי. חוסר יכולת מוחלט של אכיפה. אנחנו, תקווה חדשה, נחזיר את האמון, נקבל החלטות ברורות שקודם כל מטיבות עם מדינת ישראל, לא יעשו סגר כעונש קולקטיבי למדינה שלמה על על כמה מגזרים שבהם נדרשת אכיפת חוק כדי להוריד
את התחלואה שיש שם, התחלואה הגבוהה, זה ברור ומובן מאליו, יש כלים לעשות את זה, אפשר לא רק באכיפה ולוודא שהמשטרה נמצאת. אבל אם את כבר נוגעת בנושא הזה של המפלגות החרדיות, הרי יש חששות גם אצל הציבור שמתנדנד ולא יודע למי להצביע, שגדעון סער יישב גם עם החרדים ויקים ממשלה יחד איתם, במיוחד לאור הזעם שיש עכשיו בעקבות הלבן. יש לי הבדל בין לשבת עם החרדים, שזה כל מפלגה ש... תראי, בואי נהיה ברורים בפוליטיקה, הם מייצגים ציבור מאוד מאוד גדול, ואנחנו לא עוסקים בחרמות. אבל ברגע שאנחנו פתוחים למסע ומתן עם כל מי שבא ומתיישב עם קווי היסוד של המפלגה שלנו, שאחד מהם כמובן הוא שלא תהיה כפייה דתית. וגדעון סער הוא אדם שיודע לאחד ולחבר, הוא ביחסים טובים איתם, במידה והם יקבלו את קווי היסוד שלנו, הם כמובן מוזמנים למסע ומתן, אבל מה שיהיה ברור וההבדל בין קואליציה עם גדעון סער לקואליציה עם ביבי, היא שגדעון לא יהיה נתון לסחטנות, בגלל שגדעון סער יכול להרכיב קואליציה רחבה הרבה יותר מנתניהו, ולא להיות מתנדנד על 2 או 3 קולות, הוא לא נתון לאותה סחטנות, הוא לא נתון גם לאותן החלטות פוליטיות, גם בעבר לאורך ההיסטוריה, אנחנו רואים את ההחלטות שגדעון סער עשה בתוך המערכת הפוליטית, והן היו גם החלטות מאוד מאוד קשות ולא פופולריות. והוא הצליח להעביר אותם, והוא הצליח לקדם אותם, וזה מה שנדרש היום עם החרדים. בואי נדבר קצת על שיתופי הפעולה באמת, ועל הפרטנרים האפשריים שלכם לקואליציה. את אומרת, בוודאות שגדעון סער יכול להרכיב את הקואליציה הזאת, איך תראה, מי יכול להיות הפרטנר שלכם? תראי, כולם מוזמנים לשולחן המסע ומתן, אני לא עוסקת כרגע בהרכבה כזו או אחרת. כולם מורכבים, כולם מוזמנים למסע ומתן, ברור שיש מעל, לדעתי, כמעט 80 מנדטים של אנשים של מפלגות שונות שיכולות להיכנס או לצאת, שניתן לעשות את החיבורים האלו. המטרה היא להרכיב קואליציה רחבה, אבל בראש ובראשונה קואליציה שתהיה הכי טובה למדינת ישראל. וזה השיקול היחיד שיעמוד לנגד עינינו כשאנחנו נרכיב את אותה הקואליציה הזו. את יודעת, אני אחרייך הולכת לדבר עם תמר זנדברג ממרץ, ואני מסתכלת על תחומי עניין שלכם, על הדברים שאתם הולכות להילחם, ואני רואה אותם תחומי עניין, למשל מאבק בפשיעה במגזר הערבי, לגליזציית קנאביס בישראל, זה מטרות משותפות, ויש עוד מטרה משותפת של כולם, זה להחליף את שלטון נתניהו. אז למה בעצם שכולם לא יתאחדו? תראי, אנחנו מדברים על, בואי, יש, ברור לך שיש הבדלים מאוד דרמטיים בינינו, אנחנו גם, בתוך קווי היסוד, יש לנו רפורמה מקיפה של תיקון מערכת המשפט, יש לנו את העמדות המדיניות שלנו, הן מאוד מאוד ברורות גם בקווי היסוד. אבל בשביל להחליף את שלטון נתניהו, אולי כל האמצעים קשרים? אנחנו לפני הכל שמים את האידיאולוגיה ושמים את הבאה של יציבות ויציאה של מדינת ישראל מתוך המשבר הכלכלי והמשבר הבריאותי. יש לנו קווי יסוד ברורים, יש רפורמות שנדרשו כבר 30 שנה שביבי לא קידם. אנחנו מתחייבים לעשות את זה בתוך קווי היסוד. אני רוצה לדבר איתך למשל על הרפורמה שיצאנו איתה, על העלאת קצבת הזקנה ל-4,000 ש"ח. מצאנו את העלות שהיא עלות, את יודעת, של אומנם גבוהה של 2 מיליארד שקל בשנה, והיא תרד בצורה הדרגתית לאורך השנים, אבל זה פתרון שהיה נדרש לפני שנים. אנשים חיים מקצבת הבטחה דווקא מתוך המגזרים שאליהם אנחנו מדברים היום, שמכירים את הנושא כל כך לעומק. זאב אלקין שישב בתוך הוועדה שהביאה פתרון רציני לעניין הזה, כדי שאנשים... אומנם זה נופל כאיזשהו נטל על המדינה, אבל גם נותנים פתרון של אנשים לא לחיות בעוני. אבל בכל זאת, את היית בליכוד 5 שנים, היית ליד בנימין נתניהו, ראית את ההחלטות שהוא מקבל, את אומרת, בעצם רק בשנה האחרונה זה הפך לעניין פוליטי לחלוטין. תראי, ברור שיש איזשהו תהליך שעוברים, אבל בשנה האחרונה פשוט נחצו קווים אדומים. ואני אומרת לך בכנות, ביבי של שנות ה-2000 היה יוצא בצורה נחרצת נגד ביבי שיושב היום בממשלה משותפת של ביבי ובני. כשאנחנו רואים שהדבר הכי בסיסי כדי ליציאה ממשבר כלכלי, שזה העברת תקציב, והיה לו 3 חודשים להעביר תקציב כדי לבנות תוכנית ארוכת טווח להוציא אותנו, יש לנו
כמות אדירה של מובטלים, עסקים שנסגרים, פושטים את הרגל, עצמאים לא יודעים איך... ואנחנו עדיין ללא תקציב, ולא ברור מתי הוא באמת יהיה. אז פה היו לו 3 חודשים להעביר את זה, ופתאום בשבוע וחצי הוא מנסה להעביר את זה על הגב שלנו בצורה באמת עקומה לחלוטין. זה בלתי מתקבל על הדעת, ופה את מתחילה להבין שביבי של היום הוא לא הביבי של לפני. אנחנו עוד יהיו לנו הזדמנויות לדבר על זה, לצערי הזמננו תם, ואני ממש מודה לך על הזמן, שנזכה תקווה חדשה. תודה רבה. תודה לכם. В преддверии четвертых выборов и не самых оптимистичных для левого лагеря опросов, вопрос возможных объединений до последнего момента оставался открытым. Борьба за голоса обещает быть нелегкой. На что делают ставку в партии Мерец, мы спросим главу парламентской фракции партии Мерец Тамар Зандберг. Йошевет-Руш Сиат Мерец, Хеврат Кнессет, Тамар Зандберг, шалом рав. היי, שלום. השבוע אמרת שנתניהו מוכן ללכת, לתת לסמוטריץ' לבנות בצפון ירושלים רק בשביל שיתאחד עם בן גביר, וכל זה בשביל להינצל מהמשפט. אבל הנה נתניהו מבטיח שהמשפט שלו יתחדש, יתקיים כסדרו כבר שבוע הבא. את מאמינה על זה? כן, אני חושבת שהנושא של המשפט זה לא נושא טכני. זה לא מתי ובאיזה יום הוא יתקיים או לא יתקיים. יש לנתניהו תוכנית שהוא מנסה אותה כל פעם, פעם אחרי פעם, לברוח מעשיית צדק. לא טכנית שלא יתקיים המשפט ביום כזה או אחר, אלא לקבל חסינות, לעשות חוק שאי אפשר יהיה להעמיד אותו לדין אחרי שהמשפט כבר התחיל. את כל הדברים האלה הוא מנסה בכל דרך, עם החרדים, ועם סמוטריץ', ועם הימין הקיצוני, ועם בן גביר, ועם הכהניסטים. ואני בהחלט מאוד מאוד מודאגת, א', שהימין הקיצוני הזה, צריך להבין, זה הממשיכים של תנועת כהנה, זה אנשים שראש הממשלה בגין היה יוצא מהאולם המליאה כשהם דיברו, זה תנועת כך של כהנה הוצאה מחוץ לחוק, בארצות הברית היא נחשבת ארגון טרור, ברשימת ארגוני הטרור, ואת אלה נתניהו רוצה לשריין ברשימה שלו, אז אני מודאגת מאוד פשוט חוסר הגבולות הפוליטי והערכי, והמטרה שלשמה זה קורה, גם היא מדאיגה אותי, וזה שנתניהו יודע שהם היחידים שיתנו לו את החוקי חסינות שהוא רוצה. וזה דבר שהוא אנטי-דמוקרטי בעליל, כי במדינת ישראל מי שפשע, מי שהוגש נגדו כתב אישום, צריך לעמוד לדין ולעמוד למשפט, אנחנו דמוקרטיה. אם אנחנו כבר נגענו בנושא הייחודים, שזה היה הנושא החם בשבוע הזה, וגם בזמן די ארוך קודם לכן, הרי ברור שבלי ייחודים כל המחנות אי אפשר להחליף את שלטון נתניהו. למה בעצם יושב ראש המפלגה שלך, ניצן הורוביץ, סירב נחרצות להצעות להתאחד? קודם כל אני אתקן אותך, לא בדיוק היו לנו הצעות להתאחד. אנחנו דווקא במערכות הבחירות הקודמות עשינו ייחודים, התאחדנו עם מפלגת העבודה, התאחדנו עם המחנה הדמוקרטי, דרך אגב זה לא בדיוק הוכיח את עצמו. בפעם הזאת אין לנו איזושהי הצעה להתאחד, והאמת שגם אני חושבת שאנחנו מרץ עם מפלגת שמאל, עם מפלגת שמאל ברורה, עם מפלגה ליברלית, עם מפלגה ששומרת על החופש, עם מפלגה שפועלת למען שוויון, למען זכויות אדם, עם מפלגת שמאל מאוד מאוד מובהקת, שאם היא לא נמצאת בכנסת אז אין שמאל בכנסת. ואנחנו מאוד מאוד רוצים לייצג את העמדה הזו בכבוד ובאופן חזק ונחוש, כמו שתמיד עשינו, כמו שאנחנו עושים 30 שנה, ונמשיך לעשות. אבל לעשות את זה מהאופוזיציה, כשהכוח שלכם לא כזה גדול, הרבה יותר מסובך מאשר נניח כשהכוח הולך ומוכפל. אז תראי, קודם כל שוב, אני אומרת, אנחנו עשינו ייחודים וזה לא הכיח את עצמו, זה לא הכפיל את הכוח, אלא בסוף יצא שלם שקטן מסכום חלקיו בייחודים הקודמים שעשינו. בהחלט זה לא קל להיות מפלגה קטנה באופוזיציה, אבל אף אחד לא מבטיח לנו שתמיד נהיה באופוזיציה. אנחנו בהחלט בבחירות הקודמות 3 פעמים המלצנו על בני גנץ וחשבנו שהוא יקים ממשלה, שהוא עצמו לקח את האמון שניתן בו ובעצם החזיר אותו חזרה לידיים של נתניהו. אנחנו בהחלט מוכנים לשבת בממשלה אחרת, בממשלת מרכז שמאל, בממשלה שתתגבש ביחד בכוח רחב ותזיז את נתניהו מכיסא ראש הממשלה. אנחנו לא שואפים להיות באופוזיציה, אבל אני אגיד לך את האמת, אנחנו יודעים לעבוד היטב גם כשאנחנו באופוזיציה. אני חושבת שלהיות בממשלה זה לא חזות הכל, כי אז את רואה את אמיר פרץ ואת גנץ ואת כל אלה שזחלו לממשלה רק בשביל להיות בממשלה,
וזה לא הוכיח את עצמו גם כן. אז אנחנו גאים בעצמנו, אנחנו חושבים שאנחנו המפלגה שאפשר לסמוך עליה, שלא יושבת עם נתניהו, לא מפרה את ההבטחות שלה, ומייצג את הציבור הבוחרים שלה, שזה ציבור שמאל גאה וברור. אחד הדברים שהשבוע עלו לכותרות, שוב עלו לכותרות, זה כמובן המצב העגום בחברה הערבית, ומצב האלימות והפשיעה. את אמרת שצריך תוכנית לאומית. לאיזה תוכנית לאומית את מתכוונת למאבק הזה? כי יש הרבה שותפים למאבק הזה, נניח, גם בתקווה חדשה של גדעון סער, יש לו שותפים למאבק הזה. זהו, שאני לא בטוחה שיש כל כך הרבה שותפים. אני קודם כל, לפני התוכנית, אני רוצה להגיד למה חשוב שזה תהיה תוכנית לאומית. צריך להבין משהו, הציבור הערבי זה לא חצר אחורית, מדובר על 20% מאזרחי המדינה, אזרחים שווי זכויות, שחיים ביישובים, בדיוק כמו כל אזרח ישראלי אחר, והעובדה שקרב יריות כזה, עם נשק אוטומטי, באמצע שכונת מגורים, ביישוב אזרחי, יכול בכלל להתקיים, הוא מעיד על זה שמדינת ישראל רואה את החברה הערבית כאיזשהו מערב פרוע, שכביכול מה שקורה שם לא נוגע לכלל החברה. זאת בעיה של כולנו. כאשר למעלה מ-100 אנשים נרצחים בחברה הערבית כתוצאה ממאבקים של ארגוני פשיעה, שחפים מפשע משלמים את חייהם, משלמים בחייהם על הפשע המשתולל הזה, זאת בעיה של כולנו. זאת בעיה של השר לביטחון פנים, וזאת בעיה של ממשלת ישראל, וזאת בעיה של כל כנסת ישראל. ולכן זה מצריך תוכנית לאומית להתמודדות עם הפשיעה. יודעת, לפני כ-10 שנים הייתה תוכנית לאומית של המשטרה להתמודד עם הפשע המאורגן בערים היהודיות. וזה מאוד מאוד עזר לשנות את נתניה ואת נהריה, והרבה ערים יהודיות שסבלו מפשע מאורגן, והיום, לא אגיד שזה לא קיים, אבל זה בהחלט הרבה פחות. אותו דבר צריך לעשות גם בציבור הערבי, זאת לא בעיה של הערבים בלבד, וזאת לא בעיה של התחנות משטרה המקומיות, זאת בעיה לאומית של כלל משטרת ישראל וכלל ממשלת ישראל, וזאת הקריאה שלנו. ללא ספק זה בעיה מאוד קשה, ואנחנו רואים שזה חוזר על עצמו כל הזמן. לאור ההפרות שראינו בירושלים השבוע, וגם חלק מהאנשים טענו שאחרי דבר כזה, לוויות המוניות במגזר החרדי, חלק מהמנדטים יתחילו לנוע מימין לשמאל. עד כמה את חושבת שהמצב הזה יכול לקרות? יש זעם ציבורי גדול. קודם כל אני חושבת שלא צריך להתייחס לזה בצורה כזאת צינית, רק מבחינת מנדטים. קודם כל צריך להבין, זה חיי אדם. וכמו שחיי ערבים לא שווים פחות, גם חיי חרדים לא שווים פחות, וגם חיי חילונים לא שווים פחות, וכולנו ביחד מתמודדים עם המגפה הזו. ואני חושבת שהעובדה שיש מנהיגי ציבור בציבור החרדי, דיברו הרבה על האוטונומיה, יש אוטונומיה בחינוך החרדי, אבל פה מדובר באמת בחיי אדם, ובסופו של דבר צריך לזכור, גם חיי החרדים שווים בדיוק אותו דבר, וגם בתי החולים הם בתי החולים של כולם, והעובדה שכולנו עכשיו בתי הספר מושבתים, ונתב"ג נסגר, וכל הדברים האלה משפיעים על כלל אזרחי המדינה. אבל את בטח, גם שמעת את הטענות הנגדיות, שכל עוד יש הפגנות בבלפור כל סוף שבוע, אז למה שבעצם החרדים לא יעשו לוויות המוניות, כי ממילא זה מתקיים? אני חושבת שהניסיון של כל ציבור להאשים את הציבור האחר, הוא, את יודעת, אומרים לאלה, אז מה עם בלפור, ואומרים לאלה, ומה עם זה? בסופו של דבר, המגפה נוגעת לכולנו. הבנות שלי לא ביקרו את ההורים שלי כבר למעלה מחודש, מאז שהתחיל הסגר, והמצב הזה משפיע על כולנו, ויש לנו למעלה ממיליון מובטלים, וכמה מאות עסקים שנסגרים מדי יום, ואנשים תקועים בשדה התעופה. אני מקבלת פניות מאנשים שהיו אמורים לעלות לארץ, או אנשים שהיו אמורים לבוא לבקר, להיפרד מהורים שעומדים על ערס דווי, ובאמת סיפורים קוראי לב, וכולנו במצב הזה יחד. אני חושבת שההתמודדות של ממשלת ישראל היא לא מעוררת את אמון הציבור, רואים שההחלטות הן מאוד איטיות, הן מסורבלות, הן מונעות משיקולים פוליטיים, אין תחושה שהאינטרס הציבורי וההחלטות הנכונות מקצועית הן אלה שמובילות, ולכן אנחנו רואים את המצב הזה, ואני בהחלט חושבת אני אחזור לשאלה הקודמת שלך על ממשלה, מרץ רואה את עצמה כחלק מממשלה, שגם אם לא כל חלקיה אנחנו 100% נסכים על האידיאולוגיה, אנחנו נסכים על הצורך לעבוד לטובת אזרחי המדינה, ולתרום את חלקנו, לא באופן הכושל והמזגזג והמושחת שהדברים מתבצעים היום. טוב, אז ניחוש קצר, אנחנו נסיים את הסאגה הזאת במערכת הרביעית, לא נלך לבחירות חמישיות? שמי, אני חשבתי אחרי הבחירות הראשונות שזה הזוי ללכת לשניות, אחרי השניות שזה הזוי ללכת לשלישיות, ואחרי השלישיות שזה הזוי ללכת לרביעיות.
אז אני כן. באמת חושבת שכל המצב הזה הוא תוצאה מלפיתה חזקה של ראש ממשלה שנאשם בשוחד, שגורר איתו את כל המדינה ולוקח אותה בת ערובה. אני חושבת שהדרך היחידה לעשות את זה, זה להחליף אותו ולייצר ממשלה אחרת, שגם תשנה כיוון במובן האידיאולוגי והתוביל למדיניות אחרת. יושבת ראשיית מרץ, חברת כנסת תמר זנדברג, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. В ближайшие дни Израиль должен начать выход из третьего затяжного карантина, результаты которого выглядят намного более скромно, чем в предыдущие разы. Заболеваемость по-прежнему высокая, невзирая на нанесенный жесткими ограничениями экономический урон. Можно ли назвать эту точку выхода оптимальной, когда ждать эффекта прививок? Действительно ли возможна повторная заболеваемость? Все эти вопросы мы хотим задать нашему следующему гостю, руководителю терапевтического отделения и Центра клинических исследований в больнице Сорока, профессору Виктору Новаку. Здравствуйте, профессор. Здравствуйте. Из Минздрава поступает огромное количество цифр разной медицинской терминологии. Во всем этом очень легко запутаться. Что происходит на данный момент? Мы видим, что заболеваемость до сих пор достаточно высокая. Это подходящий момент для выхода из карантина? Это вопрос, который вы сейчас задали, это вопрос, который в себя включает много-много разных подвопросов, на которые стоит отвечать в течение довольно большого времени. Но если попытаться это все вместе объединить, то я бы сказал такую вещь. Карантин — это не мера, которая как-то лечит отдельного человека, чем занимаются врачи. Карантин — это мера, которая применяется тысячи лет уже для того, чтобы каким-то образом ограничивать эпидемии. Это не было изобретено в 21 веке, даже не в 20 веке. Мы об этом читаем в любом литературном произведении, историческом произведении. У карантина есть много разных целей. Более-менее нам понятно сейчас следующая вещь, что последний карантин, третий наш карантин, он, судя по всему, в данный момент он менее эффективный, чем были предыдущие два карантина. Это связано с мутациями? Это связано с несколькими вещами. Это связано с мутациями, со скоростью распространения новой британской мутации, которая более инфективна. Она не более опасна для человека, но она более высокий уровень заражаемости. Это раз. Два — это то, что сейчас этот карантин, он не очень эффективный, потому что, в общем-то, мы видим, что население не очень сильно соблюдает правила этого карантина на очень многих уровнях. И это уже больше вопрос, который является социальным вопросом и не медицинским. Профессор Новак, население видит, что заголовки меняются каждый день. Один день Минздрав утверждает что-то одно, через два дня меняется, потом говорят о том, что будет зеленый паспорт, потом говорят о том, что, возможно, вообще не будет никакого зеленого паспорта, и можно заразиться повторно. Сложно осуждать население в такой ситуации? Никто даже не пытается осуждать никого. В данной ситуации мы год находимся в этой ситуации. Я 5 месяцев руководил отделением короны. Я прекрасно понимаю, в чем состоит опасность этой болезни. Но я бы хотел такую сказать вещь, что есть действительно недостаток знания. И все модели, которые делает Махон Вайцман или делают эпидемиолог такой или эпидемиолог другой, эти модели мы многое не знаем, но единственное, мы четко знаем, что ни одна из этих моделей не работала и не будет работать. Потому что ситуация математически она строится, модели, как эпидемиолог, я могу сказать, они строятся на основании прошлого опыта. Но нету прошлого опыта. Модели, они все очень-очень-очень четкие. И поэтому мы не можем точно ничего даже спрогнозировать, что будет на следующей неделе. А уж тем более, что будет через месяц, через два. Все модели не работают. Не только у нас в Израиле, но и из-за границы. Здесь бы я хотел еще в скобочках сказать, что они, конечно, работают, потому что многие люди строят свою карьеру на этих моделях или интервьюируются. В общем, большая индустрия вокруг. Профессор Новак, мы прошли уже пик третьей волны, или же вот сейчас начнутся какие-то послабления, и все вернется на пик заболеваемости, который мы уже наблюдали в январе? Продолжить мою предыдущую мысль, я этого не знаю. И этого не знает, к сожалению, никто. Это все это будет выясняться только эмпирическим путем. Но мы знаем несколько вещей следующих. Мы знаем, что в населении уже после того, как привито больше, чем 3 миллиона, и практически 700 тысяч людей, которые переболели,
и, судя по всему, такое же количество людей, которых мы не знаем, что они переболели, но не переболели. То есть мы говорим о том, что уже практически больше 50% населения перенесли этот вирус. Если вирус не изменится в своем варианте таким образом, что прививки не будут работать, они пока работают, то я думаю, что останется совсем немножко до состояния, когда у нас уже будет общественный иммунитет. Так что я настроен оптимистично по поводу этого состояния и нашего будущего. Для этого нужен сейчас выход постепенный из карантина или можно уже на этом этапе начинать открывать торговлю, открывать систему образования и так далее? Опять же, у нас есть блок людей, которые не вакцинированы. Блок людей это молодые люди и в том числе дети. И этот блок, он составляет примерно 40% от нашего населения. То есть будет очень непонятно, как поведет себя вирус, когда только эти люди будут подвержены этому вирусу. Но, тем не менее, как я сказал, я настроен оптимистично. Я бы сказал такую вещь, что поскольку реально, если мы смотрим на состояние, карантин не работает больше, я не думаю, что есть смысл сохранять его в том виде, в котором он находится сейчас. Профессор Виктор Новак, больница Сорока, спасибо большое. Большое спасибо вам. На этом наша программа подошла к концу. За последними событиями в израильской политике вы можете следить на наших страничках в социальных сетях Twitter, Facebook и Telegram. Мы с вами встретимся на канале Кнессет ровно через неделю. Всего наилучшего.